האמת היא שרציתי לעשות הלבנת שיניים מגיל 15, אבל כל השיטות ששמעתי עליהן עד היום לא כל כך מצאו חן בעיניי. אני מחייך והכל, אבל בעבודה שלי, שהיא עבודה מול לקוחות, זה קצת מפריע לי ברמה האסתטית. אני חושבת ששיניים לבנות זה חשוב מאוד לאסתטיקה שלי. החלטתי לעשות הלבנת שיניים כי הפסקתי לעשן לפני 2 בערך. עישנתי במשך 10 שנים. אחרי 10 שנים של עישון, השיניים ממש לא לבנות. חלק מהשיטות צריך לעשות לבד בבית, שזה לשים סד בלילה ולישון איתו, זה סיוט. אני תמיד חשבתי ששיניים לבנות זה דבר שהוא מאוד חשוב לאסתטיקה, למראה שלי. באופן קבוע אני עושה ניקוי אבן, ועל ברייט סמייל שמעתי דברים טובים. אני יודעת שמיליונים הלבינו את השיניים עם ברייט סמייל. זו שיטה מאוד מצליחה בארצות הברית ובמדינות אחרות בעולם. לקוחה שלי שהיא דמות ידועה המליצה לי על ברייט סמייל. הבנתי שזה טיפול שמלבין את השיניים במהירות, ושאם אני לא אחזור לעשן, זה יחזיק להרבה זמן. השיטה של ברייט סמייל היא השיטה הראשונה שהרופא שיניים שלי המליץ עליה. הוא אמר לי שהיא מהירה ובטוחה לחלוטין. טוב, זה באמת לבן, זה הרבה יותר לבן ממה שציפיתי. זה כל כך לבן, זה מדהים. יואו, איזה לבן בוהק, איזה כיף. ציפיתי להלבנה של השיניים, אבל התוצאות שקיבלתי הן פשוט מדהימות. אני כבר רוצה להראות לחברות שלי, שיקנו קצת.